מצוין. אז שלום וברכה, שבוע טוב, כל הברכות לכל בית ישראל. אני נמצא פה עם יחזקאל חסון, מישהו שמכיר את הימין ואת הפנימיות של הימין, סליחה, של המבנה של עוצמה יהודית, וגם בעל דעה פוליטית, בקשר כמובן למצב הנוכחי, שזה הטרמינולוגיה החדשה שחייבת להיות אחרי שמחת תורה, אחרי מה שקרה לעם ישראל בזמן האחרון, התעוררות חדשה, ובגלל זה אנחנו רוצים לדבר על הנושאים האלה, ובאמת לתת לתת לעם ישראל אופציה של הסתכלות חדשה על איך לנהל את העניינים, את החיים מפה והלאה. אז בכבוד יחזקאל, ספר לנו מה אתה חושב, מי אתה, מאיפה אתה בא ברקע הזה, ומה יש לך לבשר לעם ישראל בעניין הזה. אני תושב קריית ארבע, פעיל ימין המון שנים, מכיר את החלומות של השמאל כמובן, כמו שכל עם ישראל מכיר, חלומות, אני קורא לזה הזיות השלום, כמו שהרבה קוראים. אנחנו עושים הרבה פעילות גם במסגרת עמותת האמת היהודית שלנו, כולל הפעילות של חסימת הסיוע ההומניטרי דרך צו השעה. לא מזמן, גם אני חושב ששבוע שעבר או לפני שבוע וחצי, עופר כסיף כתב מכתב נגדנו ליועצת המשפטית שתחקור וכו' וכו'. אנחנו לא מפחדים, בסוף אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, אני מקווה שאנחנו חיים במדינה דמוקרטית ומותר עדיין למחות ומותר לחסום. אז הפעילות שלנו היא פעילות למען עם ישראל, היא באמת פעילות חוץ פרלמנטרית בעיקר, הייתי גם בעוצמה יהודית הרבה שנים. היום אני ברוך מרזל, אבל מעדיף שכרגע לא נדון בנושא הזה מעבר מלמעלה. אני אשמח לשאלות ספציפיות, מה שאני אענה על הכל. כמובן, אז יחזקאל, אנחנו יודעים שכרגע יש קונסנזוס מאוד מאוד גדולה ורחבה, גם מצד הימין וגם מצד השמאל, שבאים לאותו מסקנה, לפעמים קצת מזוויות שונות, אבל המסקנה היא משותפת, שמה שנקרא מדינת ישראל חייבת מנהיגות חדשה לגמרי. וזה אחד הדברים שדיברנו עליו לפני זה. אם היית צריך להסתכל קדימה בקשר למנהיגות שאתה רואה היום, בוא נגיד, תגיד לנו שלושה אנשים או התאפיינות שהיית רוצה לראות במדינה, היית רוצה לראות מדינה יותר יהודית, היית רוצה לראות מדינה יותר קרובה לשורשים, היית רוצה לראות מדינה יותר, באיזה סגנון מדינה היית רוצה לראות, ואיזה סוג אנשים היית סומך עליהם נכון לעכשיו ונכון למשהו פרקטי לנהל את המדינה? אני אתחיל לדבר קודם כל על המנהיגים שיש לנו היום. היום המנהיגים שיש לנו, באמת אני לא רואה אף אחד מהם שהוא מספיק ראוי. ברור שאלה המנהיגים שנמצאים בשמאל, כמו יאיר לפיד וגנץ, מנהיגים שלא ראויים בכלל, זה אלו שמחיים כל הזמן את הזיות השלום, את המדינה הפלסטינית, שזה הדבר הכי מסוכן שיכול להיות פה. אבל גם אלו שהמנהיגים בימין, הם גם לא ראויים מכל מיני סיבות. בואו נדבר על ביבי. ביבי במשך שנים רבות ראש ממשלה, ובתקופתו במקום שהביטחון יעלה, אני חושב שהביטחון הלך וירד. הוא אומנם מדבר ימין פעם אחרי פעם בבחירות, ובפועל כשמגיע שעת מעשה הוא עושה שמאל, ורואים את זה פעם אחרי פעם. ולכן אני לא חושב שביבי הוא מנהיג ראוי, בטח לא לימין. הימין צריך מנהיג שהוא יותר מדבר ימין ועושה ימין. אגב, גם המינויים שלו, גם המינויים שלו, מהמפכ"לים ועד ליועצים המשפטיים ועד לאומנת היועצת המשפטית האחרונה, זה לא הוא אשם, אבל מי שהיה לפניו, מי שהיה לפניה,
שכחתי את שמו כבר, אתה זוכר? איך קראו לו? אותו אחד. לא זוכר את שמו, בכל אופן, אביחי מנדלבליט. הוא היה איש שמאל, מי שמינה אותו זה ביבי, ואותו דבר לאורך כל הדרך, אתה רואה שביבי פעם אחרי פעם עושה שמאל בכל הדברים, בשורת דברים, או שגם אם הוא לא עושה שמאל, אז הוא מהר מהר מאוד נסוג אחור, כמו בעניין המגנומטרים וכולי וכולי, אין כאן המקום להאריך בנושא. עכשיו, לגבי מנהיגים, איזה מנהיג הייתי רוצה? הייתי רוצה לראות מנהיג יהודי שורשי, שקודם כל הוא מחובר לתורה, מחובר ליהדות שלנו, גם אם הוא לא, אתה יודע מה, גם אם הוא, הלוואי והיה לנו מנהיג דתי, אבל גם אם הוא לא מנהיג דתי, אבל הוא צריך להיות יותר מחובר למסורת, מחובר ליהדות, שכל הנאומים שלו, הם, כמו שהיה מנחם בגין בזמנו, אמנם לא מדבר על הדברים הרעים שלו, אבל לפחות בזה הוא היה הרבה יותר מסורתי והרבה יותר מקשר את תורת ישראל לעם ישראל. אתה רוצה לראות מישהו יותר מחובר ליהדות? זה כן? זה ודאי. אבל חוץ מזה, כמובן שאני רוצה גם מנהיג שלא פחות חשוב שהוא גם יהיה מנהיג נחוש. נחוש שלא יחיה בהזיות השלום. מנהיג נחוש לחסל את הטרור הערבי, את הטרור של המחבלים, כל הטרור הזה, בכוח, בלי לרחם ובלי לפחד מאומות העולם. להעיף מפה כל מי שתומך בטרור, כל מי שתומך, מבחינתי זה לא חייב להיות מחבל, כל מי שתומך במחבלים צריך לעוף מפה, טרנספר, תעיפו אותם פה, אל תשאירו אף אחד שתומך בטרור. זה צריך להיות פשוט וברור. והיום מפחדים מהדבר הזה, סליחה, איך אפשר להחזיר מחבל שרצח יהודים, אתה משחרר אותו מהכלא, לפחות התנאי הראשון צריך להיות שהוא לא יהיה פה בכלל, שהוא לא יהיה פה בכלל. אז אוף שזה חמור מאוד שמשחררים אותם מהכלא. אני מבחינתי חושב שלא רק מחבלים צריכים להעיף פה, גם כאלה שתומכים בטרור. כל מי שמפגין בעד ישראל, גם מי שזרק אבן, זרק אבן בכביש, מבחינתי הוא מחבל וצריך לעוף מפה. היה חודש בכלא, חודשיים בכלא, תעיף אותו מפה. וזה, איך אומרים, אני רוצה מנהיג כזה, מנהיג שמסוגל להגיד לעולם, לאמריקאים, לא. אני לא שומע לכם, אני לא סופר אתכם. הביטחון של עם ישראל, המדינה שלי, העם שלי, יותר חשובים לי מהקשרים איתכם. וזה מנהיג אני רוצה לראות. יחזקאל, תגיד זה לי, אלף בית. אתה היית במטה של עוצמה יהודית הרבה שנים, נכון? ראש נכון. מטה אמרת? לא, אני הייתי סמנכ"ל עוצמה מה אתה יהודית. יכול לספר? סמנכ"ל עוצמה יהודית? אז וגם מה אתה הייתי יכול מטה לספר שטח. לנו על... אוקיי, אז מה אתה יכול לספר לנו על הפעילות שלך ועל הדברים החיובים שאתה ראית שבזמנו, בשיא הפעילות של של הימין, של עוצמה יהודית, של הדברים האלה, בין החבר'ה, שאתם הפעלתם דברים לטובת ביטחון מדינת ישראל? תראה, אני קודם כל חייב להגיד גילוי נאות, אני היום לא בעוצמה יהודית, לא קשור, אני עם ברוך מרזל ומיכאל בן ארי, בעזרת השם אנחנו נפתח מפלגה חדשה, שתמשיך את עוצמה יהודית המקורית הראשונה. עכשיו, לגבי עוצמה יהודית באותה תקופה שאני הייתי, אז אנחנו עשינו הרבה פעילויות להסברה לטובת עם ישראל, באותה תקופה, גם כשאיתמר בן גביר היה רק חבר כנסת אחד, וגם לפני זה, שהוא לא, עדיין לא היה חבר כנסת, אז העבודה בעיקר הייתה הסברתית, ללכת להפגין, היינו עושים הרבה הפגנות גם בדרום, או נפגשים כל מיני אנשים, ועושים הרבה מאוד פעילויות שקשורות להסברה. פליירים למיניהם להסביר איפה הבעיות, היום לצערי, מאז שברוך מרזל ומיכאל בן ארי לא נמצאים שם, אז האידיאולוגיה קצת נשחקה שם, ופחות, וזה הבעיה שלנו עם הדבר הזה, יותר התפקידים ויותר הג'ובים ויותר הדברים האלה שם, משחקים תפקיד. אני לא רוצה לדבר על עוצמה יהודית מסיבות מובנות, אבל חשוב לי להבהיר שאני רואה, אני רוצה מפלגה שהתפקידים והג'ובים משחקים תפקיד קטן מאוד. אני מבין שאין דבר כזה שלא יהיה, שזה לא ישחק תפקיד, אבל חייב להיות שהאידיאולוגיה זה הדבר המרכזי והעמוד הכי חשוב שם. לדוגמה אני אתן לדוגמה, נניח שעכשיו מדברים על לשחרר מחבלים, נניח שמדברים עכשיו על עסקה לשחרר מחבלים, אז חבר כנסת, שר, אז מפלגת עוצמה יהודית במקרה הזה חייבת לוותר על
הג'ובים ותפקידי השרים, ולא לספר לעצמם סיפורים, ולנו, שאם הם לא יהיו כמו שסיפרו לנו בהתנתקות אותם אנשים, היא חייבת לצאת מממשלה כזאת. אסור להיות בממשלה שמשחררת מחבלים, אסור להיות בממשלה שחס וחלילה תדבר על מדינה פלסטינית, אסור להיות בממשלות כאלה. וזה לא מעניין, והתירוצים ולמה אנחנו עדיין זוכרים את מה שהיה בהתנתקות עם אותם חברי המפד"ל המיתולוגיים שנשארו עד הרגע האחרון, כי הם אמרו שאם הם לא יהיו אז יהיה יותר גרוע. עזבו את התירוצים האלה, זה פרטה. ולכן אני מצפה מאוד שעוצמה יהודית תעמוד במבחנים, כי אני מאוד חושש. הבנתי, אז אתה אומר, אתה יודע שאני מתעסק עם הקמת הסנהדרין לפי ההלכה, יש לנו שופטים ויועצים, וכמובן אנחנו מסתכלים בקשר למנהיגות של שופטים ויועצים, מה שכתוב בתורה, אנשי חיל, ירא אלוקים, אנשי אמת, שונאי בצע. ויש את הבדיחה שאמרו לבן גוריון, בוא תקים סנהדרין, הוא אומר, אבל איך תמצאו שונאי בצע? אז הרבנים אמרו, אם תשלם להם מספיק, אז הם גם יהיו שונאי בצע. בסדר, זו הבדיחה הגדולה, ואני רואה בזה דבר מאוד עמוק שקשור ל... או שאנחנו אחרי משה רבנו, או שאנחנו עם עגל הזהב. עגל הזהב זה ההתעסקות עם שהכסף זה הכל, באובססיה, כסף, כסף ההין, כסף ההר. אנחנו יודעים זה שחז"ל לא אומרים... הכסף, כן. זה גם הכבוד. אתה זוכר את שלושת כבוד. הכ"פים? שלושת הכ"פים. של איך קוראים כיסו למי כוסו זה? וכעסו, נכון, כן. שבן אדם נבחן בשלושה הדברים האלה, בכיסו, בכוסו וכעסו, נכון? לא, היה גם את הש... מיקי זוהר ששאלו אותו מה חשוב, אז הוא אמר, אצלי חשוב שלושת הכ"פים. כסף, כבוד וכוח, אני חושב. זה מה שהוא אמרתי חשוב. אוקיי, אני יודע מה בתורה, אבל אנחנו יודעים שכתוב, אדם דואג על דמיו ואינו דואג על ימיו, דמיו ואינו... אינם עוזרים וימיו אינם חוזרים. כמובן שכל יום צריך להיות מלא עם מצוות, מעשים טובים, דברים, לימוד תורה, ולא, בסדר, כסף בא, כסף הולך, לא מעניין, וגם כבוד. כמו שאומר הפסוק, בן אדם, למה תדאג על אדמים ולא תדאג על עמים? כי אדמים אינם עוזרים וימים, כן, כמו שאמרת. אז השאלה באמת, בשעת המבחן, אנחנו באמת נמצאים בזמן שאנחנו יודעים שעוד מעט פורים, ולדוגמה, אחרי כל הניסים של פורים, קיבלו מה שכבר קיימו, היה עניין של קבלת התורה שוב, לפני שהם הלכו ובנו את בית המקדש השני. קיימו וקיבלו? כן. על זה אתה מדבר? כן. כן, כן. אז היה עוד רגע לפני שבנו את בית המקדש השני, היה עוד איזה חיזוק שוב על התורה. ואני חושב שזה יצטרך לקרות גם היום, יצטרך להיות איזה מאונט סיני מומנט, כאילו רגע של הר סיני, שבו באמת עם ישראל יגיד, מה אנחנו רוצים את בית המקדש, אנחנו רוצים, אז אם אנחנו רוצים לבנות מוזיאון, בסדר, אבל אם אנחנו רוצים לבנות את בית המקדש ולהתחיל את הגאולה, את התהליך הגאולתי, לפי, כשהבטחתנו על ידי נביאיך הקדושים, אז אולי יצטרך להיות איזה מומנט של קבלת התורה. אבל אני אומר שכמו שברגע הזה שאנחנו יוצאים מהגלות, עם ישראל מסתובב בעולם 2000 שנה, הגענו למצב שאנחנו פה בארץ ישראל, יש לנו את הערב רב, את המרגלים, תקראו לזה מה שתרצו, שמספחים לנו את הסיפור. והשאלה היא, האם אנחנו, א', נוכל לשמור על אחדות, וב', נוכל באמת להיות מרוכזים ולא להתבלבל מכל מה שמסביב, ולהיזכר מה הריכוז. אז אני רוצה לשאול אותך, אם כיהודים דתיים, אני לפחות יכול להגיד שאנחנו, יש לנו חזון, אנחנו לא באנו לפה רק בשביל, בגלל שזה... רוב היהודים החרדים שנמצאים פה בארץ ישראל הם פה בגלל שיש לזה משמעות תורני, יש לזה משמעות דתית, יש לזה משמעות גאולתית, אוקיי? ושאר עם ישראל המסורתיים, אני משער לעצמי, אפילו אם הם בוחרים ליכוד, אבל הם עדיין שומרים שבת, משתדלים לשמור מצוות, ומשתדלים להיות כמו שיש לנו את הרוב הזה, ה-64. אבל אני רוצה
אני רוצה לשאול אותך, איך אתה רואה שכל מי שנמצא בארץ ישראל, כולל גם אלה שאינם יהודים, איך אפשר לשדר לכולם את האקסייטמנט הזה, את השמחה הזאת של מינוי מלך, מחיית עמלק ובניין בית הבחירה, כדי שבאמת כולנו נהיה על אותו דף, you know? כאילו, כמו שאנחנו כבר יודעים מה אין לנו. אין לנו מנהיגות שאפשר לסמוך עליה, הבג"ץ לא עובד כל כך טוב, המשטר עובד ככה ככה לפעמים, איך אומרים, אבל איך אנחנו משדרים לכל מי שנמצא במדינת ישראל, נקרא לזה, שאנחנו נגיע לאותו קו? יש לך רעיון בעניין הזה? תראה, קודם כל צריך להבין שבאמת עם ישראל לא מחובר כל כך למסורת, יש הרבה אנשים שדואגים לזה, לא כולם, יש הרבה מאוד, רוב עם ישראל לצערי אני אומר, לא דתי, חלקם מסורתיים, ויש כל הזמן ניסיונות של התקשורת החילונית, דרך התקשורת החילונית, כל מיני גופים שהם שמאל, ערב רב תקרא לזה, שהם לנסות להרחיק את עם ישראל מהיהדות. אנחנו רואים את המלחמות האלה, הקרן ישראל החדשה, כל מיני ארגונים למיניהם. זה מאוד מאוד לא פשוט, זה מלחמה של האור בחושך, של הרוע בטוב, מלחמה לא מאוד לא פשוטה בשנים האלה, אנחנו רואים את זה כל הזמן, וזה השליחות של אנשים כמוך, להילחם בדברים האלה, כדי שעם ישראל בסופו של דבר, יגיע למטרה, שזה באמת הדברים שאמרת, שזה ללכת, לקיים פה מנהיגות על פי התורה. כל מה שאתה אומר זה בעצם על פי התורה, מלך, סנהדרין, כל הדברים האלה. כמו שאני רואה היום, החשיבות היא קודם כל בהסברה, ולקרב את היהודים יותר ויותר לאור שבתורה, לדברים הטובים האלה. כי אנשים היום לא יודעים, יש ילדים שלא יודעים אפילו מה זה שמע ישראל, אתה מבין? אנחנו יודעים את זה, לא יודעים מה זה יהדות. היום מסבירים להם, יש בתי ספר שלומדים תנ״ך, אבל איך הם מלמדים אותם? בצורה של כפירה. אנחנו יודעים את זה, כל מיני מפרשים כאלה שהם כופרים, הם תאיסטים, מסבירים את זה כמו ללמד איזו היסטוריה כזאת שבדיונית, משהו כזה, הם הופכים את זה למשהו לא אמיתי, וזה עצוב, עצוב מאוד. אבל אני מאמין שבזכות אנשים כמוך, ועוד אנשים שפועלים למען המסורת שלנו, למען היהדות שלנו, בסופו של דבר אנחנו נצליח, כי היהדות תמיד ניצחה. אמן אמן, בעזרת השם. אז אתה צודק באמת, צריך לשים עין מאוד חזק על החינוך, ואנחנו יודעים שאפילו אילן מאסק שהגיע לפה, והוא ראה את כל מה שקורה פה אחרי האסונות, והוא ראה את היישובים, והוא ראה את הגופות ואת כל הדברים, הוא אמר שיש שלושה דברים שישנו את המצב, ואחד מהם זה חינוך. הוא גם אמר את זה בהקשר לילדים בעזה. זאת אומרת, איך יכול להיות שמתחת לאף של מדינת ישראל מתחנכת דור שלם שכל מה שהם לומדים זה שהיהודים הם רוצחים, והיהודים הם כאלה וכאלה וכאלה וכאלה, ושזה מצווה להרוג יהודי ושתקבלו גן עדן על זה. זאת אומרת, אני חושב שגם בעזה רוב האנשים שם הם יחסית חילונים, אבל יש איזה אחד, שתיים, שכאילו הם נקראים חרדים, והם אומרים להם, תקשיבו, אתם צריכים ללכת ולעשות דברים נגד יהודים, סמכו עלינו, זה מה שכתוב בקוראן, והאנשים האלה אפילו לא הולכים לבדוק. רדיקליזיישן. כן. להקצין אנשים שלא יודעים. מה אתה אומר? אני רוצה לענות על זה, על הנושא הזה של הפלסטינים, לא רק בעזה, גם ביוש. בבקשה. הסקרים לאורך השנים מראים שיש תמיכה מלאה של בטרור. בטבח בעזה, 82% מהפלסטינים תמכו. זה הרבה יותר עמוק מזה, זה התרבות שלהם מושרשת בתוכם, זה הרבה יותר עמוק מאיזה כמה מטיפים, זה כל כך מושרש, וזה לא רק מעכשיו, זה מאות שנים ככה. הם שונאים יהודים בצורה מטורפת, זה בדם שלהם השנאת יהודים, זה לא משהו שזה, אני שומע גם כל מיני ערבים שהתגיירו ונהיו יהודים, והם מספרים על השנאה שיש שם, הם רואים שזה משהו שהוא לא יאומן. כלומר, זה הרבה יותר מחינוך, זה יצטרך
לשנות שם את כל המערכת, זה לא משהו שיגיע ביום, ובאמת משהו מאוד מאוד קשה הסיפור הזה שם. מבחינתם יהודים הם חזירים, אנחנו יודעים את הדברים שהם ושהעץ עושים יגיד לך דלק. שפה מתחבא יהודי, בוא תהרוג אותו, כן, והאבן. זה נכון. דברים מאוד מחרידים, ובעצם זה נכון. שמדינת ישראל, אולי החילונים בחברה חושבים שכמו שאנחנו מלמדים אותם תנ״ך כמו כופרים, אז ככה גם הם לומדים את הדברים האלה, מסיתים נגד יהדות, כמו שאנחנו מלמדים את זה בכפירה. הם לא מבינים עד כמה המוסלמי לוקח את הדברים האלה ברצינות, כמה יהודים ורואים את הרגו, זה גם כמה יהודים הרגו. בהצגות שהם עושים. עזוב, אפשר לראות את זה בצורה ברורה. כמה כן. יהודים הולכים והורגים ערבים. זה לא, זה כל הסיפור. אתה רואה שזה כמעט לא, זה לא קיים. לעומת זאת, להפך, כן, אתה רואה שזה רואים לפי קיים. הפירות. הפירות של יהדות זה לא רוצחים. הפירות של... אני כל הזמן אומר לחברים שלי, תסתכלו ביוטיוב, תכתבו מיוזיק וידאו של גאולה, של משיח, ותראו מה החזון של יהודים שמשיח יבוא. אתה רואה החזון של היהודים זה לזרוק אבנים על הומואים באמצע הכיכר? לא, אתה לא תראה סרט כזה, זה לא החזון של עם ישראל. החזון שלנו זה אחדות, ושבעזרת השם נזכה לבית המקדש, ודברים חיובים, ויהיה מעדנים מצויים כעפר, סוכריות על העצים, אני יודע מה. אבל אין לנו דם בעיניים, אנחנו לא באנו לפה לרצוח אחרים. אני אומר, אפילו לאלה שחושבים, הנה, גם ביהדות כתוב ככה וככה. יהדות זה דבר מאוד מורכב, יש לנו 613 מצוות, זה מנגנון, זה כמו לדעת, אני יודע איך מכונית עובדת, מכניסים את המפתח לא, לא, לא. אתה לא יודע איך לבנות מכונית, אתה לא מבין את המורכבות. יהדות זה דבר מורכב, והפירות של היהדות זה חסד וטוב בעולם, וקבלת הזולת, וקרבה ואהבת חינם. והפירות של הרדיקליזציה הזאת של האסלאם מראה את עצמו. יחזקאל, אני רוצה להגיד לך שאם מסתכלים בתורה ומסתכלים על זה לא כמו סיפור בדיוני, כן? מסתכלים על זה ורואים שישמעאל מקנא ביצחק ומנסה להרוג אותו, כי ברגע שהוא מבין שיצחק נולד, אז ברגע שיצחק נולד, אז עכשיו הוא לא מקבל את הברכות מאברהם אבינו, הוא לא מקבל את הירושה. אז הוא אומר, אני ארוג את יצחק, ככה אני אקבל את כל הברכות ואת כל הזה. ואז שרה רואה את זה, היא אומרת לאברהם, תקשיב, אני יודע שיש לך שתי ילדים, אבל ישמעאל מנסה להרוג לי את הבן שלי. תעיף אותו מהבית וגם את אמא שלו. ואז ישמעאל עף מהבית, כמו שאנחנו יודעים, הולך במדבר וכולו, ומאותו רגע יש לך כבר את השטנץ. זה לא שהם רוצים להרוג את היהודים בגלל איזה ריב על אדמה, זה בגלל שהם מקנאים, והקנאה והשנאה מביא אותם לחשוב שאם הם יהרגו את ישראל, שלפי התורה לפחות, אפילו אם חס וחלילה אין ישראל וישמעאל שולט, הוא לא יוכל לקיים את הגאולה, כי אין לו את המשאבים. עם ישראל, תורת ישראל וארץ ישראל, זה שלושה רכיבים ביחד, שרק כשיהודי לומד תורה, ויהודי מלמד תורה, ויהודי מביא צדק לעולם, הוא יכול באמת לייצר גאולה לא רק לעם ישראל, אלא ל-70 האומות. אבל אם ישמעאל ייקח את זה, או עשיו ייקח את זה, או הילדים שלהם, לא יהיה להם מה לעשות. זה כמו תיבה בלי מפתח. כן. אתה מזכיר לי שבארץ ישראל שלטו פה במשך שנים, המוסלמים, העות'מאנים, הבריטים, וארץ ישראל תמיד לא פרחה. במשך שנים היא הייתה שוממה, בקושי, איך אומרים, התפרנסו פה. מדינה ארץ שהייתה שוממה, מתי היא התחילה לפרוח? כשהיהודים הגיעו לפה. נכון, נכון. כן, וזה גם... קשר למה שאמרת. כן, כתוב בזוהר שהמלאך של ישמעאל, הוא אומר להשם, הנה, אבל ישמעאל עשה ברית מילה, לא שווה הברית מילה, ברית מילה זה אומר שהוא בתוך הברית, אז למה לא יקבל את ארץ ישראל? אז השם אומר לו, בסדר, הוא יקבל את זה באלפי שנים שהילדים שלי בגלות, וברגע שהם יחזרו, אז הברכה מתבטלת. וכשם שהברית מילה של ישמעאל לא שווה כלום,
ככה גם הארץ תהיה שוממה כל השנים שהוא שולט עליה. וברגע שהילדים שלי יחזרו, היות וגם להם יש פנימיות שעומד מאחורי הברית שלהם, ככה גם הארץ תצמח ותראה פנימיות. זה, ואני יחזקאל, הבדיחה הקטנה זה על הר הבית יש שם צ'ופצ'יק שנראה כמו הברית מילה של ישמעאל, זה מה שאני אגיד. לזכר הסיבה היחידה שיש להם לגיטימציה. גם זה כמובן, ואיך אנחנו יודעים שזה לא שווה כלום? ברגע שבשביעי באוקטובר הם צועקים אללהו אכבר, תוך כדי שהם עוברים על כל המצוות, גם של השבי מצוות בני נוח ויותר מזה, אז אתה מבין שהם איבדו את ה... they lost the plot, הם איבדו את זה. איך אתה יכול לצעוק אללהו אכבר בזמן שאתה שוחט ילדים וזקנים ויורה על אנשים ועושה את הדברים הכי... זה, פה אתה רואה שאין פנימיות באסלאם. הדרך היחידה שהאסלאם תהיה שווה משהו זה רק אם יהודי ילמד את זה למוסלמים. זה הדרך היחידה. אם היהודי ייקח את הקוראן, דרך אגב יהודי כתב את הקוראן, מוחמד לא ידע לכתוב. אם יהודי ייקח את הקוראן וילמד את זה להם לפי התורה, אולי יהיה להם סיכוי לעשות מזה משהו שקשור לעבודת השם. זה מה שאני חושב. נכון. יחזקאל, אני רוצה לזרוק אליך שמות, ותגיד לי מה עולה לך בראש שאתה שומע את השמות האלה. אליהו יוסיאן. אני שומע אותו, אני עדיין לא מכיר את התורה שלו לעומק, ונראה לי שהדעות שלו הן נכונות, הן חזקות. אדם שמבין היטב את המשמעות שמדינה פלסטינית זה דבר מסוכן, מבין, כמו שהוא אומר כל הזמן, טרימינולוגיה, מבין את הבעייתיות בטרימינולוגיה שהשמאל פה לצער, השמאל והרבה מהשלטון שהוא כולל בצבא, בשב"כ, בבתי המשפט, כל אלה ששולטים פה לא מבינים את הבעייתיות ומנסים פעם אחרי פעם במשך עשרות שנים להגיע להסכמים מופרכים עם אנשים שרק רוצים לרצוח אותך. וגם הפתח, אגב, שמדבר, הוא גם הוא מזכיר את זה, ראיתי כמה פעמים, שהפתח שמדבר כביכול על איזשהו נורמליזציה עם ישראל, עושה את זה בתור טקטיקה, כדי להגיע לשלב הסופי שלו, שזה השמדת ישראל. כולם, גם החמאס וגם הפתח, שניהם חושבים, השלב הסופי שלהם, הפתרון הסופי שלהם לכל הבעיה הזאת, זה השמדת ישראל. אבל החמאס אומר, אני אעשה את זה בכוח, אני חושב שצריך להיכנס בהם ולהראות מלחמות כל הזמן. הפתח אומר, לא, צריך להיות חכם. צריך לעשות את זה בצורה חכמה ובטקטיקה, ואז להגיע לזה. ולכן אני חושב שאליהו יוסיאן יודע, אבל אני חושב, אני לא שמעתי מה הפתרון שלו למצב, ואני חושב שהפתרון למצב הוא רק גירוש, כל מי שתומך בטרור, וטרנספר למי שרוצה. כי אני חושב, של הערבים, אני לא רוצה שיהיה להם רע, אני רוצה שיהיה להם טוב, אני רוצה שקודם כל יהיה טוב גם לעם שלי, ולכן אני אומר, לערבים יהיה טוב יותר בארצות, במדינות אחרות, ולא בארץ ישראל ששייכת לעם ישראל. מעולה, ובוא נלך על עוד אחד, מוישה פייגלין, מה אתה אומר עליו? שוב פעם, הוא אדם מאוד חכם, אבל גם כן פה אני לא כל כך מכיר את כל התורה שלו לעומק. אני יודע שהוא גם כן איש ימין שמבין, שמעתי אותו לא מזמן שמדבר בנושא החטופים ומסביר שכל מחשבה אפילו לשחרר את החטופים בצורה ולתת למחבלים איזשהו הישג, זה מסוכן מאוד למדינת ישראל. והוא חושב בצורה של מנהיג, כי ככה מנהיג צריך לחשוב, שאלף כל הלחצים הקשים שהמנהיג עובר כדי שהוא ישחרר ויסכים להיכנע לדרישות העזויות של החמאס, אלף זאת הוא צריך ללכת ולא לא, לא, לא להיכנע לפופוליזם הזה של לשחרר, העיקר שיתנו ימחאו לך כפיים, כי ראינו מה קרה בגלעד שליט. ולכן אני כן חושב שהוא מנהיג והוא ראוי מאוד. יש לו עוד דברים, אני מקווה שהוא שינה את דעתו בענייני דת ומדינה, כי אז היה לו שם כל מיני דברים בעייתיים, אבל באופן כללי אדם ראוי מאוד. מה אתה אומר על מר בריק, ובפרט על האזהרות שהוא אמר מבחינות ביטחוניות?
מר בריק אומנם מדבר על אזהרות וכולי וכולי, אני לא יודע מה דעותיו הפוליטיות, כי הוא לא חושף אותן, אבל בענייני האזהרות, חבל שמדינת ישראל ואמ"ן וכל הגופים, שב"כ כמובן, כל הגופים שהיו אמונים על הביטחון שלנו במשך שנים ועל המודיעין, לא הקשיבו לאזהרות, לא רק של בריק, של עוד הרבה מאוד אנשים שהזהירו מהסכנה הגדולה והזהירו מהדברים האלה. ובסופו של דבר, זה איך אומרים, שילמנו בדם על הטעויות הנוראיות האלה של אותם אנשים שנמצאים למעלה, וכל הזמן אומרים לנו, אין לכם מה לדאוג, הם יודעים, הם אלו שהגנרלים האלה, כל מיני שמות מפוצצים, הם אלו שיודעים הרבה יותר טוב מכם, מה אתם בכלל מתווכחים איתם? אבל אתה רואה שפתאום אנשים פשוטים, או גם אלופים לשעבר, שהזהירו, הזהירו מפני הסכנה שבחמאס ובכל מיני התרעות שהיו לאותו פיגוע גדול, פיגוע טבח המוני שהיה, לא הקשיבו להם. אפילו כל מיני תצפיתניות שהיו חיילות פשוטות שהזהירו, אנחנו רואים פעילות של החמאס, ואתה רואה שהם התעלמו לגמרי. למה הם התעלמו? בגלל כנראה גאווה, אנחנו יודעים מי אתם בכלל וכולי וכולי. עוד מישהו, מה אתה, איזה אישה, טלי גוטליב, מה אתה חושב עליה? טלי גוטליב, אני אגיד ככה, אני לא מכיר אותה גם כן, שם אפילו פחות אני מכיר מכל השאר, אבל יש לה דברים שאני אוהב ויש לה דברים שאני פחות. אני חושב ש אני לא בטוח שהצעקנות הזאת יותר מדי טובה, הייתי רוצה לראות אותה יותר פעילה ופחות מדברת בצורה בוטה לפעמים. אם כי אני חושב שיש לה דעות שהן נכונות, ועם כל הכבוד, גם כן ראיתי שהיא כתבה נגד הרב יצחק יוסף, וגם לי יש ביקורת על מה שהוא אמר, אבל רבנים חייבים לכבד, גם במקרה ולא חושבים כמוהם. אוקיי, עכשיו אני אנסה לשאול אותך אנשים שהם לא בדיוק בצד הנכון של החבורה. בוא נראה מה יש לך להגיד. כמובן בקצרה מה שעולה לך בראש. אהוד ברק. טוב, כמו שאני רואה, לצערי, אני באמת לא אוהב לדבר רע על אנשים, אבל הוא אדם רע שמחפש רק לעשות פה מחלוקת וליצור פה מחלוקת. האדם הכי מסוכן במדינה, אחד האנשים המסוכן, לא הכי מסוכן, אבל מהאנשים המסוכנים ביותר במדינת ישראל, מנסה לעשות פילוג, ברוך השם שלא הצליח לו. ראינו כבר את דבריו שהוא מחכה שיהיו פה, לא יודע, מחכה, הוא אומר שעד שלא יהיה פה גופות בירקון, לא יהיה פה כלום. זה נורא ואיום, לא זוכר את המילים המדויקות שלו. אדם כזה אסור שהוא יגיע להנהגה, ועצוב מאוד שזה אדם שהיה רמטכ"ל והיה בכיר מאוד במדינת ישראל במשך שנים. ועכשיו, איך אומרים, כמו שאומרים באמצע, מה אתה אומר על ראש הממשלה כרגע, נכון לעכשיו לפחות, ביבי נתניהו? ביבי נתניהו זה מורכב מאוד. קודם כל, מבחינת הזה הוא הרע במיעוטו, מבחינת המנהיגים שיש היום. אבל הוא כמובן מנהיג לא טוב, לצערי אני אומר את זה. עד 7/10 הוא נכנע כמעט לכל גחמה של מערכת הביטחון, שברובה שמה השליטה נמצאת בידי השמאלנים למיניהם. וצריך להגיד את זה בצורה ברורה ומפורשת. רוב המטכ"ל, האלופים שם, התתי אלופים שם, רובם שמאלנים, אנשי שמאל, ומנדבים את הצבא לפי מאווייהם הפוליטיים, וזו הסיבה שהגענו לשביעי לעשירי. ויכול להיות, עכשיו אני רואה איזשהו שביבי הבין את הטעות, ויש איזשהו ניצנים של שינוי במדיניות שלו, שהוא מתעקש יותר גם בנושא החטופים, וגם והוא הולך ראש בראש עם עם מערכת הביטחון, ולא אומר כן לכל איזשהו טיפס, גחמה כן. שלהם. אז הלוואי ובאמת הוא יעשה את השינוי הזה, כדי שלכולנו יהיה יותר טוב פה. ובני גנץ, מה אתה חושב עליו? בני גנץ, איש שמאל, שמנסה להסתיר את דעותיו, בעד מדינה פלסטינית כמובן, שזה חמור מאוד מבחינתי, נפגש עם אבו מאזן בבית שלו בראש העין,
זה אדם שאסור שהוא יהיה ראש ממשלה, הוא מסוכן מאוד למדינת ישראל, דווקא בגלל שהוא משדר איזושהי ממלכתיות ואמינות, הוא מאוד מסוכן. כי בשונה מאהוד ברק, שאנשים מבינים, ויאיר לפיד, שאנשים מבינים את הסכנה שבהם, בו אנשים לא רואים. הוא יכול להפתיע ולהביא לנו סכנה מאוד גדולה לעם ישראל בדמות מדינה פלסטינית, שזה אחד הדגלים שלו. אוקיי, זהו עם השמות. אז זה סיכום, אני חושב שעברנו על הנושא כמה חשוב זה חינוך, וכמו שאמרת, להוציא את התודעה ולפרסם ולשווק את האמת, ואני מקווה גם שהסרט הזה יעשה את העבודה הזאת. ובאמת נראה ימים יותר טובים. בטווח קצר, איך אומרים, בשבוע, שבועיים הקרובים, בימים הקרובים, מה אתה חושב חשוב שאזרחי ישראל יתרכזו בהם בימים האלה כדי לעבור את הזמן המשוגע הזאת באופן מועיל לביטחון מדינת ישראל וגם שפיות, שפיות אישית, אפשר לומר גם. מה אתה חושב? תראה, אנחנו כמוני, כמו כל עם ישראל, אנחנו לא אנשי ביטחון, אז אנחנו לא שולטים במדינה. הזמן שלנו היחיד לשלוט במה שקורה זה בבחירות, לפחות האנשים שלנו. אבל כרגע שאין בחירות, אז אני חושב שכל בן אדם צריך לדאוג לשפיות שלו בתוך הבית, לשמחה. אנחנו בעזרת השם עומדים לפני פורים, שבוע לפני פורים, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים, אמר ושונאיהם. וצריך גם להעביר מסרים של תקווה, של אופטימיות, של שמחה, של אושר, לא לפחד מהמצב, ולהאמין שבעזרת השם הדברים ישתנו. צריך לשכנע כמובן את כל, להשפיע כל אחד על החברים שלו, על הקרובים שלו, גם לכל מה שקשור, לקשר אותם לתורה, וגם כמובן להסביר גם כן מצד שני את הסכנה, את הסכנה במדינה פלסטינית וכל שאר ההזיות. זה חשוב מאוד כל הזמן לדבר על זה עם כל אחד. א', שצריך אחדות, שים לב מה אני אומר פה, אני אומר פה משהו מאוד מאוד חשוב. חשוב לאחד את כל עם ישראל, אבל אסור שזה יבוא במחיר של ויתור על הערכים שלנו. מה זה אומר הערכים שלנו? גם ערכים תורניים וגם ערכים אידיאולוגיים, כמו התנגדות מוחלטת למדינה פלסטינית או לכל שטות כזאת או אחרת. שיהיה חג שמח, פורים שמח. תודה רבה יחזקאל, היה מאוד נחמד לדבר איתך, ואני מאוד מקווה שהשנים שעשית ועושה בשביל עם ישראל וארץ ישראל, איך אומרים, לא יחזרו ריקם, כמו שאנחנו יש לנו את ההבטחה, ובעזרת השם נעשה ונצליח. היה כיף להכיר אותך, גם לי היה ואולי כיף, מאוד נתראה נהניתי. ואולי באמת נתראה בקרוב, או ניפגש בשמחות בעזרת השם בזמן במצבים יותר טובים. תודה רבה, אמן, אמן, ושבוע תודה טוב רבה, לך שבוע טוב. ולכל בית ישראל. אמן.